שלום, הסרטון הבא הוא על מערכת משוואות הומוגנית מסדר ראשון עם מקדמים קבועים. טוב, בוא נראה את התרגיל. התרגיל הוא הוקטור x תקטי y תקטי שווה המכפלה של המטריצה מינוס 1, 8, 1, 1, הוקטור x t y t, כמובן צריך למצוא את x t y t. אוקיי, אז במערכת הומוגנית עם מקדמים קבועים, הסיפור הוא בעצם למצוא את הערכים עצמיים והוקטורים עצמיים, ואז אני אראה לכם איך מורכב הפתרון. אז אם הם צריכים להיות מוכללים או מפה ושם, אז אנחנו נדבר על זה, אצלנו הם לא יהיו מוכללים. אז בואו נראה, בואו ננסה למצוא, אז נראה באיזה מקרה אנחנו נמצאים. אז ערכים עצמיים. בשביל למצוא ערכים עצמיים, אני צריך להשוות את הפולינום האופייני ל-0. פולינום אופייני זה הדטרמיננטה של a מינוס למדה i, שלמדה i זה המטריצה שיש לה למדות באלכסון. ואפסים במקומות האחרים. אז במקרה שלנו זאת A הרי, זאת המטריצה A, כשאני מפחית ממנה את המטריצה עם למדות באלכסון, נקבל זה, אני מזכיר קורדינטה קורדינטה הפחתה של מטריצות, מינוס 1 מינוס למדה, 8 מינוס 0, 1 מינוס 0, 1 מינוס למדה. אוקיי, איך אני פותח דטרמיננטה של מטריצה 2 על 2? זה מכפלה של אלכסון ראשי, מינוס המכפלה של אלכסון המשני. וזה מה שיצא לנו, מינוס של 1 מינוס למדה בריבוע מינוס 8, פשוט הוצאתי פה למעלה מינוס קורא משותף זה 1 ועוד למדה, 1 ועוד למדה כפול 1 מינוס למדה זה 1 מינוס למדה בריבוע, עם המינוס שיוצאנו מקודם, והלכסון משני זה 8, אבל אמרנו זה מינוס הלכסון משני, זה מינוס 8. ואמרנו את הפולינום האופייני, שזה הפולינום האופייני, כאן החלק הזה, אנחנו צריכים להשוות ל-0. טוב. תעבירו ככה גפים, תקבלו שלמדה בריבוע שווה 9. פתרון של זה, זה למדה שווה פלוס מינוס 3. אז יש לי שתי ערכים עצמיים. לכל ערך עצמי אני צריך למצוא וקטור עצמי, ואז נראה את הפתרון הזה. זה המקרה שלנו, למדה שווה, הערכים עצמיים זה למדה שווה פלוס מינוס 3, זה הערכים עצמיים. זה a מינוס למדה i, כמו שיצא לנו, ואנחנו באים למצוא וקטורים עצמיים. איך מוצאים וקטור עצמי לערך עצמי נתון? פותרים את המערכת a מינוס למדה i כפול v, זה הוקטור העצמי שאנחנו מחפשים, שווה 0, שווה לוקטור 0. כשנפתור את המערכת הזאת נמצא את הוקטור העצמי שמתאים לערך עצמי שנציב כאן. בואו נתחיל עם למדה שווה 3, נציב 3 ב-a מינוס למדה i, נקבל פה למעלה אם אני מציב 3, מינוס 4, 8, 1, מינוס 2. אוקיי, עכשיו אני יכול לפתוח את המערכת ולפתור שתי משוואות ושתי נעלמים, מתי אני אראה לכם איך פותחים מכפלה של מטריצה בווקטור, אבל אני שם לב למשהו שאנחנו גם ככה עושים במערכות של שתי משוואות בשתי נעלמים. אנחנו הרבה פעמים אוהבים לחבר, לחסר משוואות, להכפיל משוואה אחת במשהו ולחסר מן את המשוואה השנייה, דברים כאלה. ואני שם לב שבין השורה הראשונה לשנייה יש איזושהי תלות לינארי. השורה הראשונה זה מינוס 4 כפול השורה השנייה. אז מה שאני אעשה, אם אני אכפיל את השורה השנייה ב-4 ואצרף אותה לשורה הראשונה, אני אקבל פה אפסים. אני גם צריך להכפיל ב-4 את זה, את ה-0 פה ולצרף ל-0 פה, אבל זה עדיין יצא, זה כאילו לא חיברתי כלום. אז בואו נכפיל באמת את השורה השנייה ב-4 ונצרף אותה לשורה הראשונה. אז נעשה את R1, שזה שורה הראשונה, ועוד 4 פעמים R2. כשנעשה את זה, נקבל 0, 0. עשינו כאילו השווינו את המקדמים, ככה איפסתי פה את המקדמים. פה שהכפלתי את זה ב-4 וצירפתי, זה נשאר 0 למעלה. ולמטה נשאר לי 1 מינוס 2 ו-0. אוקיי, עכשיו בואו נפתח את המטריצה. האפסים, מה שטוב שהפכתי את הכל לאפסים, שאיך אני פותח מטריצה? זה שורה ראשונה כפול העמודה שווה לחלק הראשון פה בווקטור. זאת אומרת 0 כפול V1 ועוד 0 כפול V2 שווה 0. זה משוואה שלא אומרת כלום, זה 0 שווה 0. ושורה שנייה כפול הוקטור שווה ל-0 בוקטור בצד השני. זאת אומרת 1 כפול V1 מינוס 2 כפול V2, 1 כפול V1 מינוס 2 כפול V2 שווה לחלק השני בוקטור. אז בואו נכתוב את זה, 1 כפול V1 מינוס 2 כפול V2 שווה 0. עכשיו בואו נעביר את ה-V2 אגף, ובואו נקרא ל-V2T, בסדר? אם נקרא ל-V2T, אז הוקטור V1, V2,
הוא בעצם עם v2t, אז v1 הוא 2t, אז זה 2t, t, זה v1 v2, כן? v1 הוא 2t, כי v2 קראתי לו t. אוקיי, לכל איזשהו פרמטר t, הוא יכול להיות שלילי, חיובי, מה שאתם רוצים. ועכשיו בוא נוציא את ה-t כאילו גורם משותף. או גורם משותף, פשוט הוצאתי אותו מהווקטור. t כפול 2 פסיק 1, זה אותו דבר כמו 2t פסיק t. זה וקטור 2, 1, שפותר את המערכת. למעשה כל וקטור כשאני אכפיל אותו באיזשהו t, לא משנה איזשהו מספר t, כל עוד היחס בין הקורדינטה הראשונה לשנייה היא כפול 2, תיתן לי פתרון למערכת הזאת. אז ניקח אחד הווקטורים עצמיים, וקטור עצמי יוצר, תקראו לזה, 2, 1 מתאים לערך עצמי 3. הוא בסיס פה, למרחב הווקטורים העצמיים, למרחב העצמי. אז 2, 1 מתאים לערך עצמי 3. בואו נעשה, נמצא וקטור עצמי בצורה דומה, למדה שווה מינוס 3. אני אציב מינוס 3 ב-a מינוס למדה, אני אקבל 2, 8, 1, 4. אוקיי, עוד פעם אני שם לב שיש פה איזושהי תלות לינארית, זה השורה הראשונה זה 2 כפול השורה השנייה. אז אם נכפיל את השורה השנייה במינוס 2 ונחבר לשורה הראשונה, נקבל 0 בשורה הראשונה. כן, נכפיל במינוס 2 את השורה השנייה ונצרף אותה לשורה הראשונה, נקבל 0, 0. שוב, לא משנה במה הכפלתי את זה וצירפתי ל-0, 0. שוב, 0 כפול v1 ועוד 0 כפול v2 שווה 0, זה לא אומר כלום. 1 כפול v1 ועוד 4 כפול v2 שווה 0. מזה נסיק משהו. שוב, הקטע של ההיפוסים זה פשוט שיצא לי פחות, כמו שאני עושה השוואת מקדמים, שיצא יותר משוואות יותר רלוונטיות. לא להתעסק עם משוואות שהן אומרות אותו דבר, שהן תלויות לינארית, ולהסיק את אותו דבר משניהם. שוב, נעביר את ה-v2 אגף, נקרא ל-v2t, ואז נקבל שהווקטור v1 v2 הוא v1 הוא עכשיו מינוס 4t, אז זה מינוס 4t. נוציא את ה-t החוצה, נקבל שווקטור הבסיס למרחב העצמי הוא מינוס 4-1. זה וקטור שיוצר את המרחב העצמי, מינוס 4-1, והוא מתאים ללמדה שווה מינוס 3. ואם אני מסכם את המצב שלי עד עכשיו, אז לערך עצמי 3 מתאים הווקטור 2-1, לערך עצמי מינוס 3 מתאים וקטור עצמי מינוס 4-1. מה הפתרון שלי אחרי שמצאתי את הווקטורים עצמיים ואת הערכים עצמיים? זה c1e למדה 1 הערך העצמי כפול t, זה כפול הווקטור העצמי שמתאים לו v1, ועוד c2e למדה 2 הערך העצמי השני t כפול הווקטור העצמי שמתאים לו. אז בוא נציב את זה רק. ללמדה שווה 3 הווקטור העצמי שמתאים הוא 2-1, ללמדה שווה מינוס 3 הווקטור שמתאים הוא מינוס 4-1. אם אתם רוצים לכתוב את זה בשורה, זאת אומרת שהשורה הראשונה בווקטורים והשורה השנייה תהיה ביחד, זאת אומרת לפתוח כאן את הכל, אפשר לכתוב את זה ככה ופשוט לצרף. כן, זה ממש פתחתי כאן עם המספרים, שמתי אותם בווקטורים ואפשר עכשיו לחבר. כל זה השורה הראשונה, זה xt, זה yt. זהו, אנחנו סיימנו. בהצלחה.